היה אדמור שהיה לו שמש, לשמש קראו ברוך הירש. ליל הסדר, מי שנכנס לסדר אומר לו, ברוך הירש, איך בבקשה תקנה לי אגסים, זמונים, תהילים, אני רוצה להכניס, מה עושה? ברוך הירש, מה הבאת? שאלתי לך, ולא באת איך אתה אמרת לי אתה? ולא גם אני התכוונתי להגיד לך, אגוזים תהנים הבאתי. טוב, לחנניה, לחנניה ולקשה ומרזר ומחוז את רוצה אין לך כמו בנן תרמצות שנאמר, עד ומאה חפש עם הצדפי, גיל תורה וידיר על ישראל. תודה ותודה שמר המאה, ועמה תדרה כאותה, ונניח מחודה, ועצמח מחנה, ויקרה משנה, אמן. ועירון ומכון, ונכון בישראל, בגלה, ועירון כבד, ומורם מחנה, ויושב ישראל, ועירון ועלם, ומנה, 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 ומשטרה, ומנה, ומנה, ומנסה, ומנתה, ומנתה, באמת, יקושה ורצות, ואילה מכל מצדה של התש וחתה ולחמתה, תאמה, מאמה, ממועמם, עד ישראל והרבנן, בתבילון, בקור, תמידי תמידון, עשינו ורואית את אשתה, מנת ועדן, ומחולתה, תאמה, אלא אינו רצות, ולאון, נהיה לכיסה, ורמם, ותקדש, ורמם, יש שם הרבה, אמן.